אם לא הוא לבוא אליך, מה אתה חייב רוצה? ותדמיין שכשהוא קורא את זה, אתה אומר לו לקרוא. ותדמיין שמה שקיבלת, רצית. אבל, גם זה לא נכון. למה גם זה לא נכון? כי זה עוד פעם הגדרה. כי זה הגדרה שאומרת שהכל כרצונך. וגם זה רק צד אחד של המטבע, כי יש צד שאומר הפוך. תדמיין שאתה לא רוצה את המבחן. תדמיין שאתה שונא את זה. תדמיין שהכל נגד רצונך. תדמיין את זה. יש גם את ההיפוך. יש גם עוד צד שאומר, תדמיין שאין שאלה. תדמיין שאין הבדל, תדמיין שאין עוד הבדל, תדמיין שאין הבדל. אבל באתי רק להראות לך שאפשר בתוך הדמיון המודרך להלביש מה שרוצים. הבנו? הוא יכול לדבר גם שהוא לא מצליח, ואם תוך זה הוא גם מרגיש טוב? בסדר, בסדר, זורמים איתו. מה שאני כאילו אומר, לוקחים את חוויית האלוהות, מלבישים לו אותה על מה שהוא רוצה. כשהוא רוצה להצליח במבחן, הוא לא באמת רוצה את המבחן. הוא רוצה משהו אחר. אז מלבישים לו, מזהים מה הוא רוצה, מלבישים לו את זה על המבחן. הוא רוצה בכלל להצליח בחיים, אבל הוא צריך את המבחן. הוא רוצה בכלל... כלום. הבנו?